קיבוץ בארי, המקום שידע אולי את מרבית הזוועות של מלחמת 2023, להיות כאן ולא להאמין. פתחנו אלונקות והם כל הזמן הספגו בדם ועשינו הכל. אני חושב שאנחנו עדיין בתוך זה. אין לנו זמן להוריד את הראש או לנשום, אנחנו חייבים להיות דרוכים כדי לתת את המענה, כי אני לא יודע עוד רגע איפה יצטרכו אותנו. בעזרת הפרמדיקים של איחוד הצלה, אלה שלקחו חלק מן הרגע הראשון בפינוי הגופות והטיפול בפצועים, אנחנו מקבלים את האפשרות להגיע לפה. המקום עצמו, כמו גם הדרך אליו, נחשב עדיין לשטח צבאי סגור וסטרילי. אין נכנס ואין יוצא. אנחנו מצליחים להגיע לכאן, לכניסה של קיבוץ בארי, המקום שאולי ספג, אנחנו נדע בהמשך, את הכי הרבה נרצחים שהוצאו להורג על ידי המחבלים. גם בשעה הזאת, גם ברגעים אלה ממש, יש חשש שמחבלים נמצאים כאן בתוך שטח הקיבוץ, מסתתרים אולי בין השיחים בשדות, ולכן צהל מנסה, הצליח לכבוש מחדש כאן את הקיבוץ הזה עם כוחות גדולים, אבל גם בשעה הזו הסכנה כאן בקיבוץ עדיין לא חלפה. אי אפשר לתאר. אני בכוונה לא צילמתי שום דבר. דברים שרופים, דברים שבורים, גופות שירו בהם ברגליים. שרפו אנשים, ירו באנשים ברגליים ברמות הזויות ביותר. אי אפשר לתאר את הזוועות האלה. מאוד קשה. ואנחנו רגילים לראות מראות קשים. אלה מראות עוד יותר קשים. גם היום, שלושה ימים אחרי הטבח הנורא מכל, ממשיכים להוציא מכאן עוד ועוד גופות. כרגע מוצאים איתה רק פרחים. כמה הרבה? המון. 150 כרגע, נכון לעכשיו, והם אומרים שיש להם מאות בפנים. כ-150 הותרו היום, והמספרים עוד לרוע המזל רחוקים מסיום. אז מי מוצא את הגופות? כרגע זה רכבי זקה בלבד. במרחק עשרות מטרים מאיתנו, חדר האוכל שבו הוצאו להורג חברי הקיבוץ, לא רחוק משם בתים שהוצטו עם אנשים בעודם בחיים, מי שקיוו להינצל, ולא היה מי שיציל אותם. פשוט רואים שהם הרגו וידעו הרגה ואחר כך שרפו את הרכב. דלת. הם שרפו רכבים על ימין ועל שמאל ו... בצהל לא הסירו את החשש שמחבלים עדיין מסתתרים פה. כלבנים, כוחות מיוחדים, ממשיכים כל הזמן לסרוק את השטח של הקיבוץ שהפך לזירת פשעי מלחמה. הנה, יש פה עוד עגלה, יש פה עגלה כמו שיש לבן שלי. עגלה שנמצאת בצד הדרך, משפחה שהייתה אולי בדרך לאיזשהו טיול. הדרך שמובילה לבארי יכולה להמחיש קצת את רגעי האסון והזוועה. חלק מהכוננים שלנו הגיעו בשעות הראשונות והם עוד הצליחו להציל ולפנות לבתי החולים. פשוט מיסו ונסו. יש לנו נהגי אמבולנס באיחוד הצלה שהעלו גם 4-5 פצועים לאמבולנס. לאורך הקילומטרים הרבים עד לקיבוץ, אין ספור מכוניות של נרצחים עומדות בצידי הכביש. חלקן מנופצות, חלקן מפויחות. אנחנו באירוע הזה ראינו כל כך הרבה גופות, שלקח רגע להבין את סדר גודל האסון, זה בלתי נתפס. באמצע הנסיעה על הציר שעדיין לא נוקה לגמרי, נשמעו לפתע קולות של ירי. אנחנו ממשיכים בנסיעה ומגיעים לרעים, זירת אסון נוספת בה התרחשה מסיבת הטבח. כאן ברעים הכל נשאר כמו שהיה, המכוניות של המבלים, של הנרצחים, של החטופים, נותרו כאן עם הציוד האישי שלהם. אתם יכולים לראות את השטח של הזוועה, צמרמורת להיות כאן. ייקח עוד זמן עד שנצליח באמת להקל את גודל האסון. דימום ופצע עמוק שיצרב לכל ישראלי לעד.